אני פרופסור לתקשורת, אני עובד היום במכללה האקדמית הדסה. יש לי ניסיון באוניברסיטאות בארץ ובחוץ לארץ, ולשמחתי גם במכללות בארץ ובחוץ לארץ. ההבדל, יש הבדלים חשובים שלפחות בתחום התקשורת, אני בחוג לפוליטיקה ותקשורת כעת, לפחות בתחום הזה המכללות עושות עבודה יוצאת מן הכלל יפה, אני כרגע לא אכנס למי עושה יותר ומי עושה פחות, לא פחות מהאוניברסיטאות. הדוקטורט שלי הוא בתקשורת, אני עסקתי לא מעט שנים, פיתו אותי לנושא של פיס ג'ורנליזם, מטעם מכון תודה שיושב בשני מקומות, בטוקיו ובהונולולו, לא הייתי באף אחד מהמקומות האלה, זה לא היה בגלל הנסיעות, לא הצטרפתי לזה בגלל הנסיעות, להפך, נסעתי למקומות שהיה שם מלחמה. ואני עסקתי בתחום הזה הרבה שנים, כפי שתראו, אני די ביקורתי, ואני כרגע עוסק בשאלה עם השינויים הגדולים בתחום התקשורת, עם השינויים הגדולים בתחום המלחמה והשלום, מה דינו של ערך כמו עיתונאות שלום. אוקיי? היום אני בשמחה מסיים להיות ראש המגמה, המסלול לדיפלומטיה ציבורית בחוג לפוליטיקה ותקשורת במכללת הדסה. אז בואו ננסה להיכנס לכל הנושא של עיתונאות שלום וננסה לראות מה הם סוגי המעורבות של תקשורת, המעורבות התקשורת בסכסוכים? איך אנחנו רואים אותה? אנחנו קודם כל רואים היום, בעצם לפני, בזמן המלחמה הקרה, כשהתחילו לדבר על עיתונאות שלום, לא כל הדברים האלה היו על סדר היום של התקשורת. אבל דבר ראשון זה מעורבות פרו-אקטיבית. לדוגמה, יש הסיפור הידוע של הרסט, אל העיתונות הראשון בניו יורק, ויליאם הרסט, בסוף המאה ה-19 היה מתח בין ארצות הברית וספרד לעניין מי ימשול בקובה. קובה עוד לא הייתה עצמאית והיה סכסוך מי ימשול שם. ואדון הרסט, שהיו לו חושים עיתונאיים טובים מאוד, חוץ מחושי המסחר שלו, הוא שולח עיתונאי להוואנה, שני עיתונאים, אחד שמצייר, עוד לא היה צילום מפותח, ואחד שכותב, אחד כותב ואחד קורא, מה שנקרא. והם מבלים יפה מאוד שבוע בהוואנה, זה לא רע, יש מה לשתות, יש קובניות יפות, יש קובנים יפים, יש ריקודים, מוזיקה נהדרת, ולא קורה כלום. ואז רמינגטון, זה הצייר, הוא שולח מברק לניו יורק, ואומר, אין סימנים למלחמה, מבקשים לחזור הביתה. מה עונה לו הרסט? אתה תדאג לסיקור, אני אדאג למלחמה. אוקיי? אז זה קשר, זה הסימן המובהק ביותר לטבע הפרו-אקטיבי של מעורבות תקשורת בנושא הזה, ואני בטוח שמאז ועד היום, זה תחילת המאה, סוף המאה שעברה, לא, סליחה, סוף המאה ה-19, ועד היום אני בטוח שאתם תמצאו עוד גורמים, עוד דברים כאלה. העניין המעניין אותנו בהקשר של התקשורת הוא שהוא ראה את עצמו כמי שיכול להביא את המלחמה. אתה תעשה את העבודה שלך, אני אעשה את העבודה שלי. גם אילולי, הרי לא פרצה איזה מלחמת עולם על קובה. בסוף ירו קצת, וזה בסוף מפרץ החזירים של קנדי, הפלישה, הייתה יותר קשה מאשר מה שקרה שם. אוקיי? עכשיו, אנחנו יודעים על עוד דבר אחד. שמעתם על תחנת השידור אלף הגבעות ברואנדה? בזמן המלחמה הקשה ברואנדה בין ההוטו והטוטסי, תחנת השידור אלף הגבעות סומנה בפורומים הבינלאומיים, בכל הפורומים האלה, כמי שהסית באופן ברור לגמרי להרוג את בני השבט השני. וזה קרה במידה רבה, זה לא היה שם חיסול מוחלט. כלומר, תחנת שידור שעושה את הדבר הזה, אנחנו יכולים ללמוד מזה איזה שהם דברים, אבל זה בעצם המעורבות הפרואקטיבית. אני כבר לא מדבר על מעורבות של פוליטיקאים או של אנשים ששואפים בפוליטיקה בחיים המפלגתיים בארץ, תמיד היו כאלה,
ועדיין יש כאלה, שגם שואפים למקום בכנסת ומשיגים אותו, אלא אם כן, אתה עושה חוכמות כמו ינון מגל, ואז יש לך בעיה, אבל למעשה, העסק הזה מתחיל בתקופה הזאת. עכשיו, יש לנו הסכמה שקטה עם רשויות ממשלתיות, הדוגמה שאני יכול להביא פה זה סיקור הגרעין בישראל. יש הסכמה שקטה שיש נושאים שלא מטפלים בהם, יש עוד נושאים שלא מטפלים בהם, עד שהפרקליטות עושה רעש מכל מיני דברים, אבל בסך הכל, יש, בהרבה מאוד דברים יש הסכמה שקטה. היום מדברים על הסכמה שקטה מצד חלק מהתקשורת האמריקאית לכל מיני גחמות של, של אדון טראמפ. כן? בעיקר כשהביקורת היא מכוונת לתקשורת עצמה, פייק ניוז וכן הלאה וכן הלאה. יש לנו גם שיתוף פעולה של המדיה עם סוכנויות ממשלתיות, שיתוף פעולה די אקטיבי. סליחה, אפשר להחזיר אותך לסעיף הקודם. הסכמה שקטה, הכוונה, הסכמה שקטה לסיקור או להיעדרותו? גם וגם. הסכמה שקטה, בעיקר להיעדר. אבל היום האזרח קורא העיתון או הצופה בטלוויזיה, רוב האנשים כבר הם מספיק ביקורתיים בשביל להבין שאם יש דברים שהתקשורת רוצה להעלים בכלל, זה לא יכול לעבוד. זה לא יכול לעבוד. תמיד יש איזה שטינקר בסביבה. ואם זה לא שטינקר, זה איזשהו NGO, איזשהו ארגון שמעלה דברים לכותרות וכן הלאה וכן הלאה. אבל יש שיתוף פעולה גלוי. אני אספר לכם על החבר שלי רון בן ישי, חתן פרס ישראל. היה לנו ריב גדול מאוד במלחמת לבנון, אחרי מלחמת לבנון הראשונה, כשביום עיון שנערך בסינמטק בתל אביב, אני נורא כעסתי, וכעסתי בעיקר בגלל דבר אחד. שאלתי את רון, איך אתה מסביר שאתה כסוקר מלחמה בשביל הטלוויזיה הישראלית, והיינו חברים טובים, סקרת במדים. איך עשית את עבודת הסיקור במדים? הרי מראש זה קורה, זה קודם כל מעורר כל מיני מחשבות אצל כל מיני אנשים, טובים ורעים כאחד. הוא נורא נעלב, רון. כי הוא איש צבא בליבו. הוא חניך הפנימייה הצבאית, והוא לא התכוון לשום דבר רע, והוא ביקר את התקשורת. ולא דיברנו די הרבה, לא דיברנו, הוא לא דיבר איתי די הרבה זמן. אחרי זה, אחת שהדברים איכשהו הסתדרו. אבל יש דברים כאלה שחלק גדול מהסוקרים את הפעולות, בין אם זה מלחמה או בין אם זה פעולות לקראת בעד או לא בעד שלום, שהם פתאום עושים איזה דברים שהם לא מתיישבים כל כך עם האמון הציבורי שהתקשורת זכאית לו, אוקיי? ויש העניין של הסכמים בין כתבים וערוצים עם ממשלות, עם צבאות, והדבר הכי ברור לגמרי זה האמבדינג בעיראק. האמבדינג זאת אומרת עיתונאים שמשרד החוץ ומשרדים אחרים אמריקאים אימנו במלחמה בעיראק כדי שיהיו יחד עם יחידות צבאיות, שזה דבר טוב כשלעצמו. זאת אומרת, שיבינו מה החייל אוכל ומתי יש לו זמן לנוח, אם יש לו זמן לנוח וכן הלאה. אבל פה יש באחד הסרטים הביקורתיים מאוד כלפי הצבא האמריקאי בעניין הזה, מופיעה כתבת, באמת כתבת טובה, מוכשרת, שהיא לפי דעתי מביעה בדיוק את מה שרצו בעצם המתכננים של המדיניות הזאת. כי היא הוצבה ליחידת טנקים בעיראק, והם היו יוצאים לפטרולים ולכל מיני דברים, לסיורים, פטרולים וכן הלאה, והיא לא יכולה לצאת לפטרולים יחד עם כולם, אז היא, חוץ מחלק מהכתבים בתקשורת הישראלית, בזמן מלחמת המפרץ, הם סיקרו בשדה ונפלו עם הג'יפ. יש אחד שדני סממן, נדמה לי שהוא נפטר, אם אני לא טועה, הוא נפל עם הג'יפ שלו לאיזה בור, היה שעה יומיים בבור ומשם הוא דיווח. זה סרט יוצא מן הכלל של עיתונאי אמריקאי שנלווה לכוחות, וזה סרט שעורר המון הדים שהציבור התחיל לחשוב
בעצם מה קורה פה? דוקומנטרי? כן, ואז הוא מראה שם כתבת שהיא במחנה, במאהל הזה של, כולנו קצת מבינים מה זה המאהלים, היא במאהל של הכוחות שם, והם יוצאים לכל מיני עבודות, והיא מראיינת את עצמה בעצם, והיא אומרת, מה קורה to my guys? אני רואה מה הם אוכלים, והיא מתחילה לדאוג להם, כל החושים האימהיים מתעוררים שם, וזה לא פלא, אוקיי? וזה, דני, אני אגיע גם לשם השני, רואה, מראיין אותה, היא מוקלטת בקטעים האלה, וזה שיתוף הפעולה בין כתבים וערוצים עם צבאות, שהרבה מאוד פעמים הוא מוצדק, הוא מאוד מוצדק, כיוון שיש עיתונאים שלשם הגלורי, התהילה, ולשם המקצוע, הם עלולים לגלות דברים שיכולים לעלות בחיי אדם וכן הלאה. מהבחינה הזאת, גם בלי ביקורת, מה שאנחנו מסקרים, מה שנותנים לתקשורת שלנו לסקר, בעיקר האלקטרונית, על אירועים כמו הפגזת יישובים בצד שלנו, כמו השריפות כרגע, העניין זה הרי כאילו התקשורת הזמינה את הדבר הזה, אני מקווה שלא ישימו את התקשורת שהזמינה את האפיפונים וכל הדברים האלה, אבל זה חלק גדול מה, ואנחנו נגיע לזה, חלק גדול מסיקור המלחמה הופך להיות שור, קרקס נייד או לא נייד, וחלק גדול מהעיתונאים, מה שמעניין אותם זה השור. יוהן גלטונג, איש יקר, הוא איש אקדמיה נורווגי, שהיה מעורב ביחסים בינלאומיים. אני עוד כתלמיד BA בשנות ה... אין פה הרבה כאלה בשנים האלה שם, בשנות ה-60, כן, בשנות ה-60, כתלמיד BA מבוגר, זאת אומרת. אני גם באתי ללמוד מאוחר, אחרי שהשתחררתי ונכפיתי חזרה למה שהביא בעקבותיו את ניבי שנער וזמיר וכו' וכו'. אבל בעיקרון, גלטונג התחיל את הקריירה האקדמית די מאוחר. בשנות ה-60 הוא כתב מאמר עם חוקרת פינית, כנראה שהיא עשתה את רוב העבודה, ששמה רוגה. וזה היה מהמאמרים, לא רק שרשמו לנו אותם כספרות חובה, אלא כולם התעניינו. תראו, זה שנות ה-60, זה השנים שיש התעוררות גדולה נגד האימפריאליזם המערבי והאימפריאליזם האמריקאי, זה שנות מלחמת הגזעים בארצות הברית, או מה שכונה אחר כך מלחמת הגזעים, זה שנים אלימות מהרבה מאוד בחינות, וגלטונג, ובמידה מסוימת גם אני, כי הוא הרבה יותר מבוגר ממני, בשנות ה-60 היינו מאוד ביקורתיים כלפי האימפריאליסטים האלה שמדכאים, כל הסיפורים שבעצם גם הצד השני היה מדכא לא קטן, אבל בעצם מה שגלטונג הצליח לדחוף לנו באותה תקופה ובצדק, זה שסיקור מלחמה אהוב על התקשורת. זה כאילו רשום ב-DNA של תקשורת ההמונים, בעיקר המודרנית, זה הלך עד, במידה מסוימת, על עיתונות רדיו טלוויזיה, עד מתישהו במאה ה-20, בינתיים זה השתנה, אנחנו ניגע, אני מקווה, גם בנושאים האלה, וגלטונג, אני כבר פחות או יותר הסברתי למה סיקור מלחמה אהוב על התקשורת, אנחנו תכף נראה, אבל אנחנו מדברים על דבר אחד, התקשורת רוצה, מעוניינת, לא חשוב איזה תקשורת, מסיבות פוליטיות או כלכליות או אחרות, לצאת עם הכותרת שתקרא את השוק, או מקצועיות כמובן, ולצאת עם, עם הסקופ, שאנשים יישארו פעורי פה, אוקיי? וזה בעצם הלמה הזה, שאני קצת מדלג עליו, אתם נכנסתם קודם לתפקיד של הלמה הזה, אבל זה בסדר, ויש שלושה דברים, עד כמה שאנחנו יודעים, שהם במידה רבה, הם עונים על השאלה. למה אוהבים מלחמה? הרי כולנו, יש המון חבר'ה שהלכו לבתי ספר של מיסיונרים ואהבת לרעך כמוך וכן הלאה וכן הלאה.
ובתקשורת אנחנו רואים באמת איזשהו בתרבות התקשורת. ומה שאנחנו חושבים שהתקשורת דורשת מאיתנו, ואני מדבר כרגע על התקשורת הממוסדת שבעצם אני מגביל אותה כרגע עד הטלוויזיה. אוקיי, דבר ראשון, למלחמה יש ערך חדשותי גבוה. לא חשוב איך אנחנו נגדיר ערך חדשותי. למלחמה, לאלימות, זה לא חייבת להיות מלחמת עולם, זה יכול להיות גם אפיפונים. אוקיי, יש לזה ערך חדשותי. הרבה פעמים אתה רואה את זה בכותרת הראשית, או בידיעה המרכזית, למרות שעוד לא יודעים הרבה על זה. ודאי בתקשורת המסחרית, אבל התקשורת המסחרית נותנת את הטון. התאגיד לא רוצה להישאר מאחורי התחנות המסחריות, זו שאלה אחרת, אבל היא מתקשרת. דבר שני, יש נורמות מקצועיות, שיח מלחמה. המונדיאל זה פנטסטי, זה דוגמה נהדרת. שיח המלחמה במונדיאל הוא מדהים, אתה גם יודע פחות או יותר מראש במי תומך השדר. לא יודע כמה אתם מספיקים לראות את הדברים האלה, אבל לפעמים באופן די מוסתר, אבל זה קורה. מה למשל פה לדוגמה? מה, שדר? כן. אבל סנגל קולומביה. אז היה בשידור שאני שמעתי, כל הזמן שיר מזמור למה שעשה השחקן הקולומביאני, אז זה השחקן הקולומביאני השני. סנגל, אחת הקבוצות הכי אלגנטיות, אבל אתה תאשים אותי עכשיו בעיתונות לא הוגנת, נכון? אז אני לא ממשיך בעניין של המונדיאל. יש עוד דוגמאות שאתה שומע מתוך הדברים במי תומך השדר. מסכנים, הם גם לא יכולים, כל כך הרבה משחקים, הם עובדים קשה. וגם מעוניינים באוהדים ובמה שהולך מסביב לכל העניין. אז קשה לבוא אליהם בטענות, אבל שיח מלחמה, מתח, שיח של מתח, גאולה סער, היא אלופה בעניין הזה, היא יכולה באירוע שקרה שחתול, לא יודע מה הוא עשה, חתול משתזב בשמש, היא תכניס שם גורם של מתח, כי זה מה שהמקצוע אומר. האם זה נכון הדברים האלה? אחרי שמחרתי לכם את זה כל כך בלחץ כזה, האם זה נכון שזה מסביר, הרייטינג והנורמות המקצועיות מסבירות את אהבת התקשורת למלחמה, לאלימות וכן הלאה וכן הלאה? אהבת התקשורת היא לדעתי לרייטינג ולא למלחמה ולאלימות. לצורך העניין בישראל, לכל אחד שאתה מדבר מלחמה, לכל אחד יש את האמוציות שלו. כן, לא, אבל הנורמות המקצועיות שקשורות ברייטינג, חלקם כן, חלקם לא, הם גם גורם. כי הרייטינג יכול לגרום לתחנה, נגיד, תחנה שממומנת על ידי הוותיקן, היא לא עושה מלחמות, היא רק מדברת דברים שימצאו חן בעיני הוותיקן. אוקיי? כי האפיפיור בשום פנים ואופן לא יתמוך בשום מלחמה. לדעתי זה לא רק רגע, למשל תראית אוהלר שהוא חזק בצבא, יש עוד, איך קוראים לו שאלה זוכות קוראים לשני? הם אנשים צבאיים, הם אוהבים את זה, לא, עוד אחד, רוני דניאל. אלון בן דוד. אלון בן דוד, בדיוק, הם אנשים צבאיים, אתה נותן להם לסקר משהו, הם פורחים, הם עושים מהכתבה כאילו גילו עוד כוכב חדש בגלקסיה, זה לא רק הרייטינג, זה האחד של האנשים באמת. זה, רגע, זה עדיין לא סותר את עניין הרייטינג. לא, זה גם התחרות המקצועית. מי יותר, למי מאמינים יותר? ובעניין הזה, תשימו לב, ספורט ומלחמה דומים לגמרי. אוקיי, כתבי ספורט, תראו את הדיונים האלה שמתקיימים על יד המונדיאל. יש שם המון, מין, זה שיח. הכל ו... גרמניה אסה. לא, כי ישראל לא שם, יש לכם פרופה. לא רק ישראל, גם הם לא שם. גם הם לא שם. אחרים נסו, כן? אוקיי, אוקיי. טוב, מה אומר המחקר? קודם כל, מה אומרת התמונה הזאת? מישהו... אתה לא, אל תגיד. איבו ג'ימה. מי אמר איבו ג'ימה? איבו ג'ימה, מה זה אומר? מה אומרת התמונה הזאת? כבשנו את המקום, זאת אומרת. איזה מקום? מי כבשנו? מי אנחנו שכבשנו? איפה זה איבו ג'ימה? זה אי באוקיינוס השקט,
שלקח לאמריקאים, זה הצבא האמריקאי ששם את הדגל, זה לא דגל הדיו, זה דגל שהם לקחו איתם כל הזמן. כן? לא הירושימה, איבו ג'ימה. איבו ג'ימה. זה אי באוקיינוס השקט. עכשיו, במלחמה היפנים השתלטו על כל המעברים האסטרטגיים של האוקיינוס השקט, והקרבות על חלק מהאיים האלה היו קרבות איומים. והנה, יש לנו פה התמונה המיתולוגית של הכיבוש והכנסת הדגל האמריקאי. כל האיבו ג'ימה הזה, זה סתם איזה אי קטן באיזה מקום, באוקיינוס השקט, אבל זה נהיה הודות, גם הודות לתקשורת, כי אף אחד לא שמע, כמו שאתם לא שמעתם על איבו ג'ימה וחשבתם אולי שזה הירושימה וכן הלאה, אבל פה, זה בדיוק חלק מהעניין הזה. עכשיו, המחקר, אני לא אעייף אתכם בציטוטים וכל הדברים האלה, אבל המחקר נענה בצורה רבה או באופן מאוד תומך בלקחים של הביקורת על התקשורת. כי מה מצאו במחקר? מצאו שהאלמנטים שמביאים קהל או לרייטינג או לגורמים אחרים, זה קודם כל הנושא של תהילה, גבורה והאנשה, במשמעות של אנשים. כלומר, הפצצה האווירית, רק עם איזה כיפת ברזל, שיש לו מיתולוגיה מסביבה וכן הלאה וכן הלאה, זה לא הפצצה אפילו, זה התגוננות. אבל זאת, הטכנולוגיה של המלחמה, היא פועלת הכי טוב במצב של אנשים. חיר, אוקיי? התהילה של החיר, זה הדבר חיל רגלים. חיל רגלים. אלה שכובשים את איבו ג'ימה, מסיעים אותם על ספינות, אבל הם חיל רגלים, והם אלה שנלחמים, והגברים האלה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה האנשה, מלחמה שמקבלת צורה אנושית, לא אנושית, צורה של אנשים, לא יכולה להיות לא אנושית, אז יש לה אפקט שהתקשורת אוהבת, והיא מקנה לנו את הדבר הזה. וכמובן תהילה וגבורה. עכשיו, התקשורת לעניין הזה אוהבת כותרות, אוהבת צבעים, אוהבת תמונות. ככל שאפשר להציג תמונות, ודאי בטלוויזיה, אוקיי? כל כתב לענייני צבא או לענייני מלחמה, הוא יודע שהצלם שעל ידו הוא לפחות 50 או 60 אחוז מהצלחת הכתבה שהוא ישלח. צלם, המקליט, כל מה שקשור בזה. אולי אנחנו רוצים... והעיתונות עונה ליצרים. יכול להיות, זאת הערה מאוד חשובה. כי אם מדובר על תקשורת פרטית, אין ספק שהיא מעוניינת ברייטינג. זה לא רק רייטינג, זה גם הגלוריפיקציה, זה גם התהילה שהנה תחנה שהיא עושה לנו שירות, וככה זה היה במידה רבה עם CNN תקופות מסוימות, מחוץ לתחרות של שלושת הערוצים הגדולים בארצות הברית, וכן הלאה וכן הלאה. זה נכון, הם מנחשים מה מרגש את האנשים. במידה רבה, קשה לי למדוד, גם במחקר היה קשה מאוד למדוד את הדברים האלה. וכמובן פעולה, פעילות, פשטות, שנבין בדיוק מה קורה, שאנחנו לא צריכים להבין את התדריכים הצבאיים שמתדריכים החל מכיתה, כיתה, מחלקה, פלוגה וכן הלאה וכן הלאה, זה הציבור לא מעוניין בדבר הזה. אבל הציבור מעוניין לדעת, למשל בסרטים על מלחמת העולם השנייה, או בסרטים על מלחמות אחרות שהם מאוד פופולריים, או וייטנאם. וייטנאם זה קלאסי. יש קרבות שעד היום מלמדים עליהם בבתי הספר בוייטנאם. ובמידה רבה, גם אצלנו, אבל לשמחתי אצלנו זה פחות מאשר בתקופות האלה שהיו בארצות הברית. אבל בעיקר המחקר מעלה שאנחנו רוצים לדעת בדיוק מי נגד מי. אוקיי, סנגל נגד קרואטיה. זה אנחנו רוצים לדעת. ואותו דבר בנושא של מלחמות. עכשיו, היו מלחמות, סיקור מלחמה, שאתה לא ראית את האויב בכלל. הצבא העיראקי במלחמת המפרץ, מהר מאוד לא היה קיים. והאמריקאים נכנסו וארגנו כל מיני דברים יפים, כמו למשל הפלת הפסל של סדאם חוסיין. מי אתם חושבים ארגן את זה? אמריקאים.
ה-CIA האמריקאי, כן. וחלק מהדברים האלה, אני לא שונא אמריקאים, כן? היום גם הבלונים, אם יש להם איזה מטען על ידם או איזה משהו, חומר דלק. אוקיי, ברגשות קמאיים, הרגשות הכי, וזה מה שנדמה לי מתקשר להערה שלך. אנחנו רוצים שירגשו אותנו. מה אמר הרסט? אתה תדאג לסיקור, אתה תרגש את הקהל, אני אספק לך את החומרים. אני המפיק של הקרקס שלך, אוקיי? וכמובן תוצאות. תמיד רוצים לדעת תוצאות, מי ניצח לעזאזל? ויש המון קרבות בווייטנאם, בתקופות מסוימות, שהאמריקאים יצאו מהזנב בין הרגליים. הראו את זה, היו סרטים שהראו את זה, כי אי אפשר היה להימנע מזה. כל כך הרבה חיילים חזרו הביתה מהדברים האלה. זה דברים שאי אפשר להסתיר. ותזכרו, בטח ראיתם את הדברים האלה, מה היה קורה בארצות הברית שהיה מגיע מטוס עם ארונות קבורה? ואיך זה היה מגיע לעיירה הקטנה בטקסס או בנבדה שמשם, שלשם הגיעו הארונות האלה? זה, אנחנו יודעים את זה גם מעצמנו. זה בתקשורת עושה, יש לו אפקט ענק. כלומר, סופר כותב במילים, נכון? הדמיון עובד והמילים אמורות להראות לנו מה קורה. איש טלוויזיה חושב במונחים של מילים ומשפטים, אבל זה מה שאני למדתי איפה שעשיתי את התואר השני שלי בארצות הברית, שעל זה אני צריך לחשוב. זה בתקופת וייטנאם היה. והתלמידים האמריקאים עשו כולם עבודות שהיינו צריכים לעשות על קרבות מסוימים בווייטנאם. יצא שגם הווייטנאמים, גם הווייטקונג ניצחו בכמה קרבות, אבל זה, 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 זה מסוג הדברים, יש דקדוק, תחביר מאוד ברור של התקשורת, וזה כל צופה יכול לראות אותו, גם בעניינים האומניים, גם בעניינים הצבאיים, גם בדברים אחרים, שזה אלה כלי העבודה של הכתב. גם אם הוא יושב, כמו דני סממה, בתוך בור ומסקר משם למשך 24 או אפילו יותר שעות. אוקיי? אז זה מה שאומר לנו המחקר. עכשיו בא גלטונג, אני חוזר לגלטונג, לא יכול להיפטר ממנו כל חיי. והוא אומר דבר אחד, אני רוצה לדרוש מהתקשורת בעצם מה שכתוב פה. אוקיי? שבע דיברות. דבר ראשון, למסגר סכסוכים במונחים רחבים ומדויקים יותר מהמוכתבים מטעם גורמים כלכליים ופוליטיים. גלטונג עשה מעט מחקרים, תמיד יחד עם עוד מישהו שהיה מתחתיו, אז הוא עשה את עיקר העבודה. דבר שני, להציג רקע והקשרים בהירים ושקופים. שימו לב, הוא לא איש תקשורת. איש תקשורת לא היה אומר את כל הדברים האלה, כי הוא היה יודע שזה בלתי אפשרי. יש רמות שאתה לא יכול לרדת אליהן, הטלוויזיה החברתית פה תגיד לנו אם זה נכון או לא. אבל יש רמות שאתה לא יכול לרדת אליהן, אלא בכתיבה. אולי במוזיקה. אבל כשאתה מסקר, שוב, או כדורגל או מלחמה, זה מאוד קשה, זה כמעט בלתי אפשרי. להציג רקע והקשרים, מה זה פה, סמינר באוניברסיטה? אני נתקלתי בה, כשהייתי מציג את זה, נתקלתי בתגובה הזאת. מה, אני עיתונאי, כולי עיתונאי, אני לא... זה, אני אלך לחפש את כל ההקשרים וכל זה. להציג את כל צידי הסכסוך, מקורותיו וקורבנותיו. עוד פעם, משימה, עוד מעט אני אביא לכם קטע של עיתונאי, שהוא מגיב על זה ואומר בלתי אפשרי. אוקיי? להשמיע קולות של כל הצדדים באופן שווה ושקול. תחשבו על החדשות שאנחנו חשופים אליהן, על כל מיני סוגים של תוכניות. הדרישה היא בהחלט דרישה שאני חושב האפיפיור היה חותם על זה. דיברנו על הוותיקן קודם. אבל מבחינה מקצועית, בין אם זה צודק ובין אם לא, קשה להניח שזה יכול לעבוד. לא לשמש עיתונאות יציע של מנצחים ומפסידים, ניצחונות ומפלות.
הרבה פעמים העיתונאי אין לו שום חומר אחר מאשר את התוצאה. אוקיי? הוא לא, ברגע שהוא יתחיל לעשות ניתוחים צבאיים, יבואו קבוצה מסמינר כזה, ותגיד על הכתבים הצבאיים, מה הם מתיימרים, הגנרלים האלה שבקושי היו סמלים בשירות שלהם וכו' וכו' וכו'. דבר שישי, לחשוף פגיעות בלתי מידתיות וגרימת סבל לאנשים מכל הצדדים. זה, יש, בעניין הזה יש בעיה, לפי דעתי, שהיא לא רק מקצועית, אלא היא בעיה אולי אפילו משפטית. זאת אומרת, גרימת סבל לאנשים מכל הצדדים, אני שמעתי את זה מכתבים צבאיים ומכתבים אחרים, יש דברים שאני לא יכול לשדר כל עוד אין לי ראיות, משום שעל המקום יכול להיות שאני אתבע למשפט. בעיקר כשזה, ואצל האמריקאים זה קרה לא מעט, בעיקר כשזה נוגע לצד שלך. שאתה מתחיל לחשוף דברים בצד שלך, והצד השני זה בדרך כלל עובר יפה מאוד. כשאתה מתחיל לחשוף דברים בצד שלך, אז עיתונאי יכול להיכנס לצרות, וזה, וכבר היו דברים מעולם, לא בהכרח בשיטת השלטון הנוכחית. אני ישר אומר, זה קרה גם בזמנים אחרים. דבר שביעי, להגיש רעיונות יצירתיים לפתרון שינוי סכסוכים על סמך ידע ולימוד. זה בדיוק מה שחסר לעיתונאי שרץ לשדה. זה לא מביא רייטינג, אף אחד לא יעשה. לא רק רייטינג. אני לא אדרוש את זה ממך כעיתונאי, שאתה תשקיע חצי שנה מראש ללמוד את כל הרקע ואת כל הדברים האלה. כי זה לא תפקידך. זה אולי תפקיד מי שיושב באוניברסיטה ועושה מחקר, וזה בדרך כלל הרבה זמן אחרי. עכשיו, זה רשימה של דרישות. אני אומר לכם שאין לי טענות לגלטונג. בכל ההקשר הזה שלו. אבל יכולות להיות טענות של מה האקדמיים האלה כבר יודעים. הם יודעים לבוא בדרישות. הם לא התנסו בעיתונאות. האיש תיווך ב-40 סכסוכים, אנחנו לא יודעים את התוצאות, לא יודעים כמה זה עזר. אוקיי? אז זה לא שאני בא ואומר עכשיו, האם זה אפשרי וכן הלאה וכן הלאה. ברור שחלק גדול מהדברים האלה בלתי אפשרי. גם אם רוצים רייטינג. האם זה נכון? אני רוצה למשל להחזיר אותך לסעיף 4, שאתה אומר להשמיע קולות של כל הצדדים. כן. בוא נקח רגע דוגמה שהייתה בשנים האחרונות, פרשת אלאור אזריה. כן. התקשורת, למשל ויינט, פותחים שידור חי בגזר הדין של אלאור אזריה, בתגובתם של משפחת המחבל, שאלאור אזריה הרג אותו. כן. בעיניך זה סביר שהתקשורת תסקר את התגובה של המשפחה של המחבל? לא, אתה שואל אותי... ההיגיון הישראלי הפטריוטי אומר, כן. נכון, הוא הרג אותו, הוא לא היה סכנה, ואולי צריך לעשות את זה, אבל שורת חתונה בן שלהם הלך לרצוח... אתה יודע מה? וזה לא מעניין אותנו מה הם חושבים. אתה יודע מה? זה נושא לוויכוח. זה לפחות נושא לוויכוח. הסעיף הזה? כן, כן. זה לפחות נושא לוויכוח. ולכן אני אומר לך, גלטונג פה הוא דורש הרבה דברים שהתקשורת לא תמיד מסוגלת להיענות להם. אם זה נכון, מה דעתך? מה זה נכון? אין נכון, אין נכון ולא נכון. גלטונג דורש את כל הצדדים. לסקר גם את הצד השני. האם זה נכון לנו? לסקר מה חושב? מי זה הצד השני? מי זה לנו? מי זה הצד השני? לנו כ... המשפחה של אלאור אזריה זה הצד השני. לא, לא, לא. המשפחה... אלאור אזריה הרג מחבל, ויינט פותחים שידור חי, תגובת משפחת המחבל. למה אנחנו... למה זה מעניין אותנו כישראלים? גלטונג היה עונה לך שהם צודקים. אלה ההתלבטויות, אלה הדילמות. גם עיתונאים שחושבים כמוך, אתה יודע מה, אני חושב שבמקור ראשון, יש להם יותר התלבטויות מה שבמקומות... מה שבארץ. חשוב לי להגיד, זה לא כמוך, כי אני לא חושב, כי אני לא יודע... אתה שואל שאלה, לא, בסדר. לא, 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 בסדר גמור. לא, אבל אני אומר, במצבים כאלה, נוסח השאלה שלך, לפי דעתי הוא צריך, אני חושב שהוא מטריד יותר את הכתבים, נגיד, שלצידו של אזריה, מאשר בעיתון שמאלני מחשמו כמו הארץ. אני לא אומר את זה עליך, אני חתום על הארץ. זה יקר מדי גם. טוב, יש, כן, בבקשה, למה מה? אני אגיד לך, ככל שהטיעון הוא יותר לצד שלך,
כלפי הצד שלך, ככה יש לך יותר התלבטויות, מה לפרסם. בואו נלך הלאה. הנה, מה כותב רפי מן? רפי מן, אני מניח שחלק מכם שמע עליו, זה משהו שהוא מפרסם בעין השלישית, היום הוא מרצה לתקשורת במכללת אריאל, פרופסור רפי מן, והוא כותב, גלטון מבקש מן העיתונות הכתובה ומשודרת להחליף את אורה, לוותר על התמונה סוחטת הדמעות, על הכותרות טעונות הרגשות, ולהחליף את אלה בדיון דקדקני ופרטני של מניעים סיבות גוני גוונים של הבחנות והצעות לפתרון. אותם הרגלים שהתקשורת מאז ומעולם התקשתה לנטוש. כלומר, מה שהוא בעצם אומר פה, תנו לגלטונג, תנו לעיתונות או לתקשורת את מה שהיא יודעת לעשות הכי טוב, ואת היתר שעשו החוקרים. אחרת ממה נתפרנס? אז לא, מעבר לזה. כלומר, גלטונג פה נכנס לנעליים, יש לו בעיה, הוא לימד באוניברסיטה נורווגית, הוא עבד באווירה אקדמית. מצד שני, הוא גם טיבר בסכסוכים, והוא גם עשה כל מיני, הוא היה מופיע, יוצא מן הכלל, הבאנו אותו לארץ, לאוניברסיטת תל אביב, לאיזה כנס, ובמקום להרצות, הוא עשה איזה משחק על הרצפה עם מספרים, והוא התחיל לקפץ בין המספרים ולהסביר לנו למה זה שייך לתיאוריה שלו, זה היה מאוד יפה. אבל בעיקרון, זה בעצם התגובה של עיתונאי. ועיתונאי, לפי דעתי, אם הוא לא קיבל פרס איזשהו על הגינות עיתונאית, הוא ראוי. אבל הוא אומר, מה אתם רוצים מאיתנו? התפקיד שלנו הוא אחר. בוודאי, למה שנגיע עוד מעט, עם התקשורת היותר חדשה, שאז כל אחד עיתונאי. ואז למי תבוא בטענות? עכשיו הביקורת על גלטונג. דבר ראשון, צמצום המציאות להבדל בין מלחמה ושלום. כלומר, באחד המאמרים הקלאסיים שלו הוא אומר, עיתונאות מלחמה היא ככה וככה וככה, עיתונאות שלום צריכה להיות ככה וככה וככה. אוקיי? וזה זה, זה, זה חשוב, הדבר הזה, משום כמו שאמרנו קודם, העסק הזה הרבה יותר מורכב, הרבה יותר מסובך. מה, כאילו שאלה ערכים, מלחמה זה ערך בפני עצמו, ושלום זה ערך בפני עצמו, גוש אחד. מה שלמדנו מאז שנות ה-60, זה שבכל מיני מסעים ומתנים לשלום, כולל קוריאה עכשיו עם טראמפ שהם יכרו 50 שנה, אוקיי? העסק הוא לא בדיוק על זה. קים רוצה שיכבדו אותו. טראמפ רוצה שיכבדו אותו. במקרה הזה שניים דומים. לקוריאה יש בעיות כלכליות. לארצות הברית יש צד כלכלי למה שהם עושים. וכולי וכולי וכולי. ולכן אי אפשר לצמצם את הכל למסגרות כאלה גדולות. מלחמה, שלום. ימני, שמאלני. וכן הלאה וכן הלאה. העסק צריך להיות הרבה יותר רחב, ויש עיתונאים שעושים את זה, שעושים את זה טוב. אז זה דבר אחד. כותביות. אנחנו בכתיבה, בשידור על מלחמה ושלום, נקיטה בכותביות היא מלכודת. כי בכולם יש יוצאים מן הכלל. האשמות כלפי התפיסה העיתונאית, שיטתיות, חוסר שיטתיות, זאת אומרת, פגמים בשיטתיות של גלטונג, הוא עובד הרבה מאוד עם סיסמאות. ולכן יש ביקורת שמה שהוא אומר זה מאגר לא שיטתי של טכניקות מסגור, כלומר, הוא גם לא עיתונאי, הוא לא היה עיתונאי, הוא לא התנסה בלחצים ובאילוצים שמלווים את העבודה של כל עיתונאי, לא חשוב אם זה ימין או שמאל או קדימה או אחורה. הבסיס האידיאולוגי שלו, אנחנו יודעים את זה היום על סמך כתבים שלו, שהוא כמובן אנטי-מערבי, אירופאי במידה מסוימת של שנות ה-60, ה-70, של ביקורת מאוד קשה כלפי המערב, ויש בזה היבט תעמולתי, יש בזה היבט של מקריות, כלומר התבססות על סיפורים בודדים, יש בזה היבט של
מחסור בבסיס אמפירי איתן לטענות, לטענות שלו. כלומר, קל מאוד לבוא לגלטונג ולומר לו, אדוני, מבחינה מחקרית, אתה חוטא בדברים שאנשים היו נפסלים בעבודות סמינריוניות ואולי בעבודות דוקטורט. כי אלה העקרונות, מה שהוא טוען זה שהתקשורת צריכה לנהוג לפי עקרונות של סוג אחר של מקצוע. ויש פה בעיה. ולכן כל יש התלהבות מסוימת מהתיאוריות של גלטון, כי זה נכון, לדבר לטובת שלום, זה תמיד דבר חשוב. כשהוא בא לארץ באחד העולמות הגדולים של אוניברסיטת תל אביב, העולם מתמלא כהרף עין. אז בכל זאת, יש פה איזושהי בעיה. למשל, כמו לבוא ולומר, עיתונאות מלחמה זה שקר, עיתונאות שלום זה אמת. יש טיעון כזה אצל גלטונג ותלמידיו. כלומר, עיתונאות מלחמה זה את אותה עיתונאות שעושה גלוריפיקציה, מקנה תהילה למלחמה, וזה קרה לכולם, תחשבו על המזרח התיכון, אין כמעט מדינה שלא עשתה לעצמה גלוריפיקציה, התקשורת שלה לא עשתה לעצמה גלוריפיקציה בנושאי מלחמה. כולל יהודים, כולל ערבים, כולל מדינות של יהודים, מדינות של ערבים, וכן הלאה וכן הלאה. מדינות של יהודים וערבים, יש אחת. עיתונאות מלחמה משולה לעיתונאות ספורט, עיתונאות שלום משולה לעיתונאות בריאות. מישהו יכול, אפילו בזמן האחרון, יש עיתונאות בריאות שהיא מאוד לוחמת והיא מאוד פסקנית, נאמר. אבל עיתונאות ספורט זה ברור לגמרי, דיברנו על זה קצת. יש בה, תלוי איזה ספורט דרך אגב. בסייף, יש ענפי ספורט שזה פחות בעייתי. בהתעמלות צורנית, זה אין המלחמות האלה שיש בכדורגל ושיש בכדורסל ובעוד כל מיני ענפים. כל הביקורת על גלטונג זה ביקורת על הקונספט, על מושג שלא עבדו עליו מספיק לפי דעתי. כלומר, היינו קבוצה די תמימה באותו זמן, למדנו את גלטונג. החוכמה באה יותר מאוחר, שאתה מתחיל לבקר, שאתה מתחיל להבין יותר את הדברים שאתה עוסק בהם, ומהבחינה הזאת קשה היום למצוא תומכים גדולים בגלטונג, עד כדי כך שחלק גדול מחברי הקבוצה הזאת, שהיום הם פרופסורים דגולים ואחרים, הם אומרים, הגיע הזמן לחזור לזה, לעידן הפוסט-גלטונגיאני, ואז לדון בלקחים, לא של וייטנאם, אלא בלקחים של מה שקרה בנגיד 20, 30, 40 שנים האחרונות. אז זה נושא למחקר. אין היום ענף ששמו עיתונאות שלום. עיתונאות שלום נשאר בתור חלום שגלטונג מנסה להסביר אותו, והוא נתון היום לביקורת רצינית מאוד. המחקר לא, ודאי שהוא לא יכול לבשר בשורות. הוא לא יכול לבוא ולבשר, הנה אתם, אם תעשו כמו שאני אומר לכם, העולם יהיה מקום יותר טוב. אוקיי, מה שהמחקר יכול לעשות, זה להראות למה יש קשיים ביישום הגישה של גלטונג. זה עיתונאים עשו את זה במידה רבה, אותו סרט שדיברתי עליו, גם במחקר, אני הבאתי, היה פה קטע שהבאתי על תוצאות מחקר, שמראות שחלק גדול ממה שגלטונג קובע שהתקשורת צריכה לעשות, הוא בלתי אפשרי. סיכום הביקורת, תראו, כוונה מצוינת של גלטונג. הנורווגים בכלל אוהבים לעשות שלום. הם הציעו את אוסלו, הבירה שלהם, כזירה לעשיית שלום. אבל גישתו של גלטונג פסקנית, וזה בעיה, בעיקר בשינויים שעוברים על התקשורת מאז שנות ה-70. זה לא מתחיל בשנות ה-90. התקשורת מתחילה להשתנות כבר בשנות ה-70, בשנות ה-80, גם פוליטית וגם טכנולוגית וכן הלאה וכן הלאה. הגישה שלו היא החלטית. אמרתי שוב, מי שהיה עיתונאי, מי שפעם עבד באילוצים של עיתונאי, היה מגיע עם גישה פחות החלטית. היא מצמצמת, היא מקטבת והיא זקוקה לשיפור. אפשר לשפר אותה, היא זקוקה לשיפור. זה אנשים כמוכם, אולי יכולים לבוא עם האורקה הזה. אבל
נעזוב את העובדות בשטח האלה. מה נשתנה במאה ה-21? אוקיי? גם, נכון, השפעת השינויים על התמיכה בגלטונג ועל הביקורת עליו. אוקיי? שינויים בנוף, שלושה דברים בעיקר. מה קרה בנוף הטכנולוגי שלנו? דבר ראשון, שינוי יופי המלחמות, לא רק הטכנולוגי, תכף נגיד מילה על זה, שינוי תפקידי התקשורת וסוגי תקשורת חדשים. מבחינת שינוי יופי המלחמות, גלטונג מתייחס למלחמות שהיו עד, הייתי אומר, מלחמת קוריאה. אפילו וייטנאם כבר זה סוג חדש של מלחמה. כלומר, המלחמות אצל גלטונג, המלחמה היא סימטרית, היא מאורגנת, היא רשמית, צריך הכרזת מלחמה, זה צבא נגד, זה צבא נגד צבא. במאה ה-21 זה שונה. מאז תום מלחמת העולם השנייה, תשימו לב, ב-45. זה לא תהליך מיידי, אבל מתחילות רוחות חדשות. רוב המלחמות זה לא בין מדינות, אלא בין מדינות ותנועות מסוימות, ובין תנועות לבין עצמן. כלומר, אנחנו יכולים לדבר על סוריה. מי נלחם בסוריה? מי נגד מי? אוקיי? אנחנו יכולים לדבר על דאעש, שזה דומה, זה צד אחר של העניין. בוקו הרם בניגריה, חלק גדול ממדינות אפריקה. הן מאוימות על ידי תנועות, בין אם דתיות, בין אם חברתיות, בעיקר בגלל השחיתות והדברים שלאט לאט מתגלים שם. ויש עוד דוגמאות. הרשות היא גם כן לא מדינה. כל הוויכוח אצלנו זה על מדינה פלסטינית, אוקיי? ויש בעוד מקומות הדברים האלה. יש מקומות שרוצים להפיל את הממשל, בגלל סיבות מוצדקות של שחיתות, של כל מיני דברים כאלה. אבל בעיקרון, מה שאנחנו אומרים היום, שלעומת גלטונג, אופי המלחמה השתנה. פעם היו אומרים מלחמת גרילה. אין, היום רוב המלחמות הם כאלה. וזה אחרת, ההיגיון הוא אחר, האיום על חיי אדם הוא אחר, לא רק על חיילים, לא רק על צבאות. כן, כי יותר קרובה לאנשים, אנשים מתנסים בזה. זה נכון. שינוי תפקודי התקשורת. התקשורת היום פועלת כמחליפה, מחליפים ומעריכים מידע עם קובעי מדיניות ועם דרגי שדה. תראו את הכתבים הצבאיים, תראו את הכתבים האלה, עטורי התהילה שהיו חברים, כל החברויות האלה. זה אחד הדברים הכי יפים, זה לפני מלחמת יום כיפור. האווירה החברתית בין התקשורת לבין הצבא, שזה הייתה חגיגה אחת גדולה, שמלחמת יום כיפור שינתה את זה לגמרי. אבל היום קיסינג'ר הוא בעצם אחד הממציאים של הדבר הזה, כי קיסינג'ר היה מצרף עיתונאים למטוס שלו, ויוצא אליהם, זה לא השרה נתניהו המציאה את זה. קיסינג'ר היה יוצא לעיתונאים, היה מעמיס חמל של עיתונאים על המטוס שלו, ויוצא אליהם ואומר המון דברים, אבל נותן כמה רמזים של מה הוא רוצה להשיג. והוא תמיד זכה לכיסוי. קיסינג'ר שר החוץ האמריקאי שהיה. דבר שני, זרזים. הם מספקים, התקשורת מספקת את ערוצים לדו-שיח בינלאומי. מי הביא את סאדאת לירושלים? בגין? ולטר קרונקייט. שהוא האלוהים, החצי אלוהים, שהוא התחרה עם ברברה וולטרס, מי הביא, כי ברברה וולטרס באחד הרעיונות שם את היד על הברך של סאדאת, והיא טענה, זה אני הבאתי אותו, וקרונקייט טען, כנראה שקרונקייט היה יותר נכון, וזהו, זה זירות וערוצים לדו-שיח, וכמו דומה למתווכים דיפלומטיים שרשמתי למטה, והתקשורת היא מופיעה כפעילים, כעיתונאים פעילים באירועים תקשורתיים. מפגשי פסגה, שיחות קרבה, חתימת על הסכמים למיניהם. התקשורת היום הרבה יותר מעורבת במה שקורה. מה? לא הם תחת
לא, היו הרבה פחות. אני אגיד לך מה, בתקופת מפאי, התקשורת שהייתה קרובה למפאי, היא זכתה בכל ההטבות, אם כי היא לא הייתה מפותחת מספיק, היא לא הייתה גמישה מספיק, רק כתבו מאמרים גדולים כגלות בעיתון דבר. אבל בעיקרון... או, בוודאי, בוודאי, בעיקר בקרב ראשי ממשלה, שאצלם התקשורת זה סעיף אולי שני, אולי סעיף שני. כי לשמיר זה לא עניין, את שמיר זה לא עניין. אוקיי? את בגין זה עניין, ואת אשכול זה לא עניין, אבל את בן גוריון זה עניין. אז אנחנו יודעים, יש לנו, גולדה היא ככה ככה. אבל רבין בכלל, התקשורת, הוא שנה אותה. אמצעי התקשורת החדשים שמחליפים במידה רבה את תפקיד העיתונאים. ואני אמרתי משהו אחד ואני חושב שזה חשוב, זה המחקר והמציאות. מה אומר לנו קץ? לי הוא קץ? שהתקשורת, העיתונים, רדיו, טלוויזיה הובילו אנשים אל תוך הבית פנימה. הנה הקאוץ' פוטטו. כן, יושיב אנשים לראות סדרות, גם היום, אבל הרבה פחות, אבל כי הטלוויזיה הייתה חידוש ואנשים עוד לא התנסו, יש כל מיני הסברים לעניין הזה. מצד שני, מה עושות הרשתות החברתיות של תקשורת אינטרנטית? הם הוציאו אנשים מהבית. איזה אירוע? לא רק, אלה דוגמאות. הנה, זה גם פה. זה גם פה. אבל היום בכל העולם. איפה זה היה קורה אחרת? איך אני יוחס למערכת טוויטר באיראן שלא הצליחה? כן, אבל הפגנות ברחוב הצליחו, איך הוציאו אנשים לרחוב? איתמר, נכון? כן. וואלה. תרשימי את זה, אוקי. איך הוציאו אנשים לרחוב באיראן? בטוויטר בעיקר. גם. כלומר, התזה הזאת הולכת ונהיית מוכחת שבעצם הסיבוך שמביאה התקשורת הישנה, אולי אפשר לצמצם אותו משום שהתקשורת הדיגיטלית היא עושה את העבודה ואולי אפילו בצורה יותר טובה.